דוקטור גוטמן. אני מצטערת שהבלתי אותך. מה קורה פה? תגיד, מתי סיימת פעם אחרונה? מה, איזה משאלה הזאת? שאלה טובה. רוצה? לא תודה, אני מנסה לשמור. חתיכה קטנה, זה בסדר. אני רואה שלא ניצלת את הימי חופשה שלך. לעבוד כל כך קשה זה הרבה יותר מסוכן מחתיכת שוקולד. לא דיברנו עוד על אהבה ולא... תגידו, זה לא האוטובוס שלנו? לא, שלנו 769. נו, זה 769. תגיד לי, אתה בטוח שאתה רוצה אותנו במכונית שלך? אם אני ואת היינו נולדים בג'ונגל במקום שאי אפשר למצוא אותו בג'ונגל פשוט מבודדים מהעולם זה לקצה, דוקטור. עמוק בתוך היערות של אפריקה אם כמוצא יד היו לוכדות אותי עיניי